נפגשתי עם קוראים, קיבלתי פרס. כמה? מה לא עברתי שם? אף אחד לא שאל אותי שאלה פוליטית. הם בדיוק כמונו, השכבה האינטלקטואלית, השכבה המשכילה, שונאת את ארדואן, כמו שאנחנו שונאים את ביבי. הם יודעים שעד שארדואן לא ימות, הם לא ייפטרו ממנו. לא כולם שונאים את ביבי. כולם שונאים את ביבי. לא, ברחקה לא שונאת את ביבי, סליחה? ברחקה מאוד אוהבת את ביבי, ובמיוחד היא אוהבת את שרה. חברה של אשתו. אליי, רוחמת אליי. סליחה על האיחור, הבעל שלי במקרה גב. רוחמה הכירו אותה פעם הרבה יותר, כי היא הייתה הרלשית של רבין. מה זה? זה יעלי עם החבר שלה, מה אני אעשה? נו, ציון ברו. זה ציון ששמים עליו. ציון ברו. היי, מושי. איזה אומר, יש פרלמנט ולא קראתם לי? יפה, מיד שלמה. היי, אכל לי תבר לראות איזה בית פה בסביבה. מושיק שלנו, מה נשמע? מה, עם שרה לה? כן. לא דיברה איתי מלא זמן. סלם, אתה לא מבין. יש להם נושא משותף. את רואה, חצר לך? עכשיו יש לנו שני חברים של שרה. נעשה סלפי? נשלח לה? בטח, מיד. נחמם לה את הלב קצת.